פליימייקר בחסות סובארו שטראוס ובנו דרך יפו 121 חיפה. פליימייקר, אהרונוביץ' עושה משחק. מגזין ספורט מבית רשת עיתוני כוכב. באולפן זליג ואיציק אהרונוביץ'. אהלן חברים, צהריים טובים, אהלן איציק, מה שלומך? בסדר, אהלן זליג, הכל טוב. אתה מרגיש יותר טוב? כן, היום אני מרגיש הרבה יותר טוב מאשר אתמול. זה הכי חשוב, תמיד אני אומר לך שבריאות זה הדבר הכי חשוב. נכון. השאר זה הכל בונוס, אז אנחנו שוב איתכם בתוכנית פליימקר, אהרונוביץ' עושה משחק, שידור לייב בפייסבוק, באתר, באפליקציה של רדיו חיפה, איתי באולפן איציק אהרונוביץ'. בשעה הקרובה אנחנו ננתח את המשחק שהיה אתמול, משחק ההפסד לקריית שמונה. איציק, אתה תסביר מה לא עבד, איפה טועה המאמן לוזון, איפה הוא טעה, וכנראה שהוא כבר לא יטעה יותר. אתה גם תשלוף כרטיס צהוב, כרטיס אדום, תכתיר את כוכב המשחק, תחלק ציונים לשחקני הקבוצה, הכל כרגיל. בחלק השני של המשדר, אנחנו נעסוק גם בהפועל חיפה. אתה יודע, המון המון תגובות יש לנו, למה אנחנו לא מדברים עליהם? אז אני מגיע להם שנדבר, אז בחלק השני, לקראת סוף המשדר... אבל צריך להגיד את האמת, זליק, זו תוכנית רק על מכבי חיפה. זו תוכנית של מכבי חיפה. אבל אנחנו משחילים איזה... כן, שמה, קבוצה חיפה. איזה אייטם קטן. נכון, אנחנו חייבים את זה לאוהדי הפועל חיפה גם. בעמדת ההפקה על עד הסולין, על ניתוב השידור דודו אזולאי, אבל רגע לפני שנצא לדרך, סוף סוף איציק, יש לנו מנחשים נכונה בתוצאת המשחק. כן. פשוט... טוב, 1-0 זה תוצאה... לא, אבל מה, לא היו משחקים כאלה ו... לא, 1-0, אני לא חושב שזה משחק שמכבי חיפה... כל תוצאה לא ניחשו... אני אמרתי 1-0 למכבי חיפה. אני אמרתי 1-1. לא אמרתי שיהיה יותר מגול אחד לשני הצדדים. יש לנו שניים. שני זוכים, אנחנו נחשוף את השמות שלהם במהלך המשדר. הם יקבלו שוברים לארוחות במסעדת הבלק, בסינמול, שיפצו את המסעדה, חבל על הזמן. ראיתי את זה ביום שישי, מדהים. יש שם מעצבת, יסמין רביד, עשתה עבודה פנטסטית, ראיתי את התמונות. עצמאותי שם אישי ואמרה לי, הלו, בוא לבלק, אל תתאפק. וגם כאן בגרנד קניון, אז איציק, לפני שניכנס לאובי הקורה, תן לנו את הכותרת שלך. הכותרת שלי, אני כבר בפרומו שבפייסבוק אני כתבתי, מי שחושב שאלי גוטמן יהיה המאמן של מכבי חיפה, הוא טועה וטועה בגדול. למה? כי אלי גוטמן לא מעוניין להגיע למכבי חיפה בשום פני ואופן. אלי גוטמן לא רוצה, מה, שאיפת חייו של כל מאמן כדורגל? אז הנה, אתה רואה אלי גוטמן, שעשה הכל בכדורגל, שאחד המאמנים הכי גדולים שהיו פה בכדורגל הישראלי, לא מעוניין לבוא למכבי חיפה. למה? הוא מפחד להיחשב? ממש לא, ממש לא. אני חושב שיש לו, אני יודע שבשבוע הבא יש לו פגישה בציריך, שקשורה לכדורגל. אני חושב שיש איזה קבוצה בציריך, יש כמה קבוצות שם שרוצות אותו. בשוויץ. בשוויץ, הוא נוסע לשם. אחר כך אני יודע שיש לו פגישה במילאנו לגבי כדורגל. אני לא יודע אולי הוא יוצא להשתלמויות, משהו כזה. ותראה מתי הוא נוסע בפגרה, שיש בשבוע הבא יש פגרה. לא מפריע לו לשידורים. אז הוא נוסע, יש לו שתי נסיעות שהוא קבע את זה בשבוע האחרון. בשיחות שלי אל תוך הלילה אתמול, אני אומר לך, ולא רק אתמול, אני יושב ומדבר איתו, אנחנו מדברים כל יום, אנחנו מדברים שעות, ומדברים גם על מכבי חיפה, לא מעוניין, לא רוצה. להוריד אותו מסדר היום הציבורי. אני כבר אמרתי את זה בעבר, להוריד אותו, אבל כמובן, אם ינקלה שחר יקרא לו לחוב המסגר לשוחח איתו, אז כמובן שגוטמן, הוא מאוד מאוד אוהב את ינקלה, מאוד מעריך אותו, כמובן שהוא ייתן לו את הכבוד והוא יגיע לחוב המסגר. אחרי שאני שומע את הדברים האלה ממך, אני לא מאמין שהוא יקרא לו לשיחה, אבל מה אנחנו מדווחים בשעה האחרונה? אלישע לוי סיים את דרכו בנבחרת ישראל, אולי זה המאמן הבא כפי שחשפת לפני חודש? חודש, כן, אני חשפתי פה לפני חודש שהוא יהיה המאמן הבא, אני אמרתי גם שאלישע לוי, ינקלה מאוד אוהב אותו, ינקלה לפי דעתי גם מינה אותו להיות מאמן נבחרת ישראל, נדמה לי שהוא פותר היום מאימון הנבחרת, לא שהיה לו חוזה לארבע שנים, אבל גמר את הקמפיין בקשר... להגיד פותר, זה אתה יודע, זה סיים את החוזה. סיים את החוזה, אבל כל מאמן... אף אחד לא הבטיח לו שום דבר. אבל כל מאמן פה קיבל שני קמפיינים, והוא הולך הביתה כי הוא נכשל בנבחרת, הוא יודע שהוא נכשל. מכבי חיפה יכול להיות שתתפנה, אני מאמין שיפטרו את גיא לוזון, כי כמו שזה נראה, זה הידרדרות שקשה לעצור אותה. ואז יכול להיות שאליש ימונה, כי הוא לקח פה אליפות אחרונה, הוא לקח פה שתי אליפויות. לא רק הידרדרות, הוא לא קידם את הקבוצה. אז בוא נדבר על זה, נכון. הוא לקח, אליש הלוי לקח פה
שתי אליפויות, אליפות אחת נגזלה לו על כיזוז, נדמה לי שהוא הגיע פעמיים לפחות לגמר גביע והפסיד, זאת אומרת הוא הביא את מכבי חיפה לטופ, הוא העלה אותם לצ'אמפיון ליג, שיחק עם שחקנים מאוד צעירים, נכון הוא עשה 0 נקודות בצ'אמפיון ליג, אבל שיחק התקפי ולא פחד מאף אחד, ויאנקלה מאוד אוהב אותו, אוהב את השקט שלו, הוא אוהב שאין אצלו לחץ, והכל, אתה יודע, על מי מנוחות, ואלישה יודע לחייך, ויודע איפה גם לתת בראש שצריך לתת בראש. אני רק רוצה להזכיר לך שיום אחד בעיר הוא אמר לי, יניב קטן, לך הביתה באמצע אימון, לקפטן ולסמל. זה אלישה. טוב, אז זה אנחנו לא יודעים עדיין מה יהיה. קודם כל צריכים לפטר, קודם כל רוצים, צריכים לפטר את גיא לוזון. דבר נוסף אני רוצה להגיד, הגיע אליי והכל יכורה, שאתה זוכר שחשפתי פה שהמנכ״ל מכבי חיפה הביא שלושה אוהדים למתחם כפר גלים, הכניס אותם לחדר של גיא לוזון. גיא לוזון... עשה להם הרצאה טקטית. הרצאה טקטית, עיין הרצאה טקטית, ומה, הביא אותם, שייכים ליאן קלך, אני יודע, לפחות שם אחד אני יודע, והשם הזה התקבל למועדון כעובד מועדון. הוא אחראי על הפייסבוק של המועדון מול, מול כל קבוצות האוהדים. זה התפקיד שלו. הוא גם, אתה יודע, קיבל ג'וב במכבי חיפה, אתה יודע, זה פשוט לא יומן. אני רוצה להגיד לך. אני מחאתי ינקלך, ולא רק זה גם שמעתי, ויש גם תמונות, וראיתי תמונה. המנכ״ל של מכבי חיפה עשה לו מתנה ליום הולדת, חולצה של מכבי חיפה, הירוקה עם הפסים, כמו של סלטיק, וכתב לו באמצע, באותיות, בראשי תיבות, את השם הפרטי והשם עם המשפחה. אני לא יודע, זה ממש, ממש דיבור ישיר מול האוהדים. זה פשוט לא יומן, מה שקורה פה במכבי חיפה. זה קטסטרופה, ויותר מזה שמעתי היום, שמעתי שבמכבי חיפה, שניים או שלושה אוהדים הביאו למכבי חיפה גם את מבוקה וגם את קאיו. לא איזה סוכן שחקנים, הם המליצו, אוהדים המליצו. הכל לכאורה. עוד פעם, אני חוזר 100 פעמים לכאורה. אוהדים המליצו למכבי חיפה להביא את קאיו ולהביא את מבוקה. אני לא מאמין לאן, אם זה נכון, לאן מכבי חיפה הידרדרה, אלוהים אדירים, לאן? תראה, אני לא ראיתי קבוצה, בטח לא בישראל, אני גם לא מאמין שיש קבוצה כזו בחול. ויותר מזה. שיש לה כל כך הרבה עובדים בדיגיטל. אתה יודע מה עוד הודע לי, והכל לכאורה, שבזמנו אתה זוכר את הוויכוח שלי עם דובר מכבי חיפה בפאנל, את המלחמה ואת הריף שהיה לי איתו, והזכרתי את איתמר צ'יזיק שאני מגעגע אליו. כן. מה מתברר? אתה יודע מה, שהמנכ״ל מכבי חיפה הוא נשמה טובה וטהורה. הוא עשה לדובר מסיבת הפתעה. מסיבת הפתעה. כן, המנכ״ל עושה לדובר מסיבת הפתעה, ולפי מה שאני יודע משחקנים, הכריחו את השחקנים 48 שעות לפני המשחק עם הפועל עכו להגיע. אל תשכח שיש שחקנים שגרים במרכז הארץ. להגיע למסיבת הפתעה בלילה, להיות שם שעה לא, שעתה... לא, עשו את זה אחרי האימון. אחרי, לא משנה, אחרי האימון, צריכים לנוח. יומיים לפני עכו, והתוצאות לא יוכלו לבוא, מכבי חיפה הפסידו 2-0. ואני לא אומר לך את זה, אתה יודע מה, זה פשוט מדהים אותי. אתה יודע, ויש לי עוד מלא סיפורים על, על, על מה שמתנהל במשרדים של מכבי חיפה, במשרדים החדשים. מה קורה במרפסת שם? מי יושב עם המנכ״ל שם? איזה אנשים מסתובבים שם? זה פשוט, אתה יודע, אני לא יודע אם ינקלה יודע את זה בכלל. אתה יודע, זה, אני בשוק טוטלי. ושוב, אני אומר הכל לכאורה. אני לא ראיתי, אני ניזון רק מסיפורים. תשמע, אימנת אותי עכשיו, אני חייב להודות. יכול להיות, אני בטוח שאתה, שכולם עמומים. חלק מהדברים... הכותרת שלי הפכה להיות כמה כותרות היום. כן, מה זה כמה? זה מקבץ כותרות בלתי נפסק. אני רוצה להוציא אותנו לכמה הודעות, ומיד נשוב וניכנס לעניינים, ונדבר על מכבי חיפה מבחינה מקצועית. פליימייקר, אהרונוביץ' עושה משחק. ניצחנו, הפסדנו, תיקו, מה זה משנה? כולם יודעים שאחרי המשחק זה רק שווארמה חזן פורד. שווארמה חזן פורד, ועכשיו גם עם רוטף פלפלת. שווארמה חזן פורד. אחלה שווארמה שבעולם. ועכשיו מבצע מיוחד לכוחות הביטחון וההצלה. מנה בפיתה או בלאפה, כולל צ'יפס ושתייה רק ב-35 שקלים. יש לך סובארו? סובארו שטראוס ובנו, דרך יפו 121 חיפה. שתי קפה וקבל מתנה צעיף של מכבי חיפה. יאללה מכבי. מחסני מזרנים הום סליפ, המשווקים את פולירון מקיבוץ זיקים, מיטות מתכווננות, ספות נוער וחדרי שינה, סניפים בקיבוץ אלונים ובקיבוץ כנרת. הום סליפ פולירון, הרשת הזולה במדינה. פליימייקר, אהרונוביץ' עושה משחק. טוב, חזרנו אליכם חברים, הגיע הזמן לדבר מקצועית, אחרי כל מה שחשפת פה וכל השמועות והסיפורים וזה ורובם נכונים, אולי כולם. איציק, אתה כתבת גם טור ברשת עיתוני כוכב, והכותרת של הטור הזה הייתה בסוף השבוע, כן? עוד לפני המשחק, זהות עבודה. כן. זאת אומרת, מכבי חיפה איבדה את הזהות שלה. נכון. אם לפני חודש ממנים את גל אלברמן להיות קפטן של הקבוצה, שחקן חדש בקבוצה,
עם כל הכבוד לגל אלברמן, שאני מאוד מעריך אותו מקצועית, ואני אוהב את השחקן הזה לאורך שנים, ועכשיו במשחק, אתמול, אני מגיע למשחק, לאצטדיון, אני עובר שם על יד החדר הלבשה, ואני מגלה שהוא הקפטן של הקבוצה, זה במשחק... על מי אתה מדבר? על גרשון? רמי גרשון. תשמע, זה הזוי. תשמע, איפה השחקנים אחרים, שוותיקים יותר? מה, ככה קובעים קפטן? הכותרת זהות עבודה. תחשוב על הכותרת ותחשוב מי הקפטן, ותחשוב שגל אלברמן קפטן. איזה זהות יש פה? תגיד לי, אני רוצה לשאול אותך שאלה. נטע לוי עולה בהרכב, למה שהוא לא יהיה הקפטן? הוא שחקן שנולד פה, גדל פה. אני מסכים איתך לגמרי. אתה יודע מה אני חושב על נטע? למה לתת לרמי גרשון את הפרס הזה? מי הוא בכלל שצריך להיות קפטן מכבי חיפה? על מה ולמה? תגיד לי, אז למה לא גילי ורמוט? הוא כבר עולה בהרכב. מה גיא לוזון פוחד לתת לגילי ורמוט הרכב? אם עסקיננו בגילי ורמוט, די, כבר נמאס לראות את זה, הוא תוקע אותו בצד השמאלי. על הקו. מה הוא רוצה, שישמור על המגן? זה מה שהוא רוצה, זה מה שהוא מצבן מגילי ורמוט? שישמור על המגן הימני של קריית שמונה, שיערוץ אחריו? גילי ורמוט צריך את הכדור כל הזמן. שעשו אחרים את העבודה. אז פעם אחד היה מקרה שבכל ארבעה שחקנים בצד השמאלי, רוי קיאט, גילי ורמוט, בן ארוש וגם גרשון, עשו כולם טעות. והמגן הימני קיבל את הכדור מאחורי כולם, כן? וכמעט, והוציא רוחב, וכמעט היה גול. נכון, כמו שהיה מכבי פתח תקווה. ותזכור, ומה קרה אחרי זה? הוא הבהיר אותו לצד ימין. אז מה, סן מנחם לא רוצים, לא צריך לשמור? הוא עשה הפרה, הוא הבריד גילי ורמוט ימינה. עשה מנחם תוקף יותר. אז לפחות לגילי ורמוט יש את השכל מפעם לפעם. אבל בואו תכף נדבר על גילי ורמוט. אני מדבר איתך על הזהות העבודה של המועדון, של כקבוצה. זהות עבודה. אני לא יודע מי קובע פה את הקפטן. גילי ורמוט עונה שלישית בקבוצה. על סמך מה רמי גרשון נבחר לקפטן? אני אגיד לך על סמך מה. אני יודע, אתה... הוא אמר לנו במסיבת עיתונאים. כן, על סמך זה שהוא קפטן בכל מקום. הוא אמר ככה. כן. רמי גרשון, בכל הקבוצות שהוא שיחק בהם, הוא היה קפטן. מה, אתה רוצה להגיד לי שהוא היה קפטן באירופה, בקבוצות? בגנט הוא לא היה קפטן. אני לא יודע, בקבוצות. בגנט הוא לא היה קפטן. אולי היה קפטן באיזשהו משחק אחד, ולא רק זה. הוא אומר, הוא חתם פה לחמש שנים, הוא שחקן עוד ומקובל בחדר הלבשה, ורמי גרשון ישחק פה בחמש שנים הקרובות, והוא ראוי להיות הקפטן. ככה בוחרים קפטן? לא, ככה לא בוחרים קפטן. אני חושב שזה ספין. הוא רוצה שרבי גרשון ישמור עליו בתוך הקבוצה ובתוך חדר הלבשה, אז הוא נתן לו את הקפטן. אני גם רואה את ההתנהלות שלו בתוך משחק. זליג, מה יש לי? הוא כל הזמן מדבר עם רמי גרשון, עם סימני ידיים. זליג, חצי מהשחקנים לא יכולים לסבול את גיא לוזון, אני אומר לך. לא יכולים לראות אותו. הם חושבים שאין לו מושג לאמן. אני אומר לך את זה. ודאי מה שאני אומר לך. אתה גם חושב שאין לו מושג לאמן. אני כל הזמן אומר, אתה אומר את זה. אני אומר לו בפנים. אין לו מושג. לא יכול להיות שמכבי חיפה נראית ככה אחרי 9 משחקים. אחרי 9 משחקים, חביבם של הקהל בחיפה, אחד הכדורגלנים הכי גדולים של מכבי חיפה בשם ראובן עטר, פוטר ברמת השרון אחרי 9 משחקים. אז מה יש להשאיר אותו? מה הוא עשה פה? מתוך כמה? מתוך 69 נקודות? הוא הוציא כמה? 21 נקודות הוא עשה פה? 39, 38? יש לו 40% בערך. לא מצליח לנצח בחוץ משחק אחד. לא נראים טוב, מבועלים, באים לשחק עם הזנב בין הרגליים. אין שיטה, אין סגנון, אין כלום. אין כלום, כי כנראה הוא לא יודע. אני פשוט, המאמן הזה לא מבין. הוא לא יודע. הוא פשוט לא יודע. כשאתה רואה קבוצת כדורגל, ושמניעת הכדור, ששחקנים נמצאים במקומות, ויודעים איך לצאת מהמקומות, ואיך לחזור. תראה, אני מסתכל על רז מאיר. אוקיי, אתה רוצה שהוא ישחק עם הגן ימני. יש לך כל כך הרבה עוזרים. שהוא לא ידע לעמוד איך מגן עומד מול חלוץ, הוא כל הזמן עומד עם שני רגליים, תקוע באמצע, כשמגן חייב לעמוד עם רגל שמאל קדימה ימני, רגל שמאל השחקן, לתת לו חצי גוף, לשמור על האמצע, ולתת לו רק את הצד פתוח, ואז הוא... זה שיוכל לסגור את ההרמה. ברגע שמגן, רז מאיר, תשימו לב, הוא עומד עם שני רגליים, אתה יכול לעבור אותו ימינה, אתה יכול לעבור אותו שמאלה, אתה גם יכול לתת לו בין הרגליים. אז כל פעם יכולים לעבור אותו בקלות. כי הוא תקוע. אבל גיא לוזון לא רואה את מה שאני רואה. מה, לא יכולים ללמד אותו מה זה עמידת מוצא נכונה של מגן במצב סטטי? עכשיו אני רוצה להגיד לך משהו. זה יש עוד מלא דברים. רגע, אני רוצה להגיד לך משהו לפני מה שאתה אומר כרגע על מה שגיא לוזון יודע או לא יודע, אבל אולי בטלוויזיה לא ראו, אבל דקה 20, אני ראיתי את גיא לוזון, וגם אלה שישבו לידי, כולל שחקני מכבי חיפה, לבעוט את הוא אומר לרמי גרשון, ולדו סנטוס, לבעוט, להעיף את הכדור למעלה, ולא להניע את הכדור. למה, אתה יודע? לא יודע, תגיד לי אתה. הוא מפחד שיעניעו את הכדור, ויפסידו את הכדור, ואחר כך תהיה איזה מתפרצת, ואם הכדור נמצא בצד השני, אז הדרך רחוקה, רחוקה לשער, אבל... אבל הוא גם אמר לבלמים לצאת קדימה. אבל מה קרה בגול? מכבי חיפה הניע את הכדור. בא חלק של קריית שמונה, ואיבדה את הכדור, ותשים לב מה קורה. שישה שחקנים ירוקים,
שחקן אחד לבן אבד. לא תיתנו, ומי הכי קרוב לאבד? רועי קיאט. היה רועי קיאט. רועי קיאט. הוא לא הלך איתו לתיקול. לא תיקחו אותו קרוב אחד. הרי מה אני כל הזמן אומר? תמיד תיקחו את השחקן שמוציא את הקבוצה למתפרצת. הוא הכי מסוכן. אז מי מוציא למתפרצת? אבד מקבל את הכדור. רועי קיאט לא קרוב אליו. אף אחד לא עושה על אבד פאול לקבל צהוב בדרך להכשיל אותו. נותנים לו לפתח מהירות להכניס ל-50 ול-60, והוא מהיר מאוד והוא יוצא. הוא גם היה טרי, הוא היה כמה דקות במגרש. ודו סנטוס לא מצליח לקבל אותו כמו שהוא רוצה, כי הוא היה נמוך בהגנה. ואיפה היה רזמיר? ורבי גרשון נמוך בהגנה. עכשיו, רבי גרשון, אתה רואה, אתה רץ אלכסונית לכיוון. אז תרוץ לכיוון אבד שהוא מקבל את הכדור, תחסום אותו, תהיה שם לפני שהכדור נכנס עומק מעל סנבנק. טעות אחרי טעות, זו קבוצה לא מאומנת. ואיפה רז מאיר היה? רז מאיר למעלה, הוא רץ פריט עם הפנים. תראה, כולם רצים עם הפנים לשער של מכבי חיפה. אז תגיד לי, אז מה השתנה פה? ה-DNA של מכבי חיפה שלילי, אני אומר את זה שנים, תופסים אותם במכנסיים למטה. ואתה כל כך שיבחת את השני בלמים האלה ואמרת, אני לא מודאג מהתקפות. ואני טעיתי, מודה ועוזב ירוחם, אני אמרתי, עכשיו לא רק זה, תראה מה קרה לדו סנטוס מאז שרמי גרשון משחק. הוא איבד כל צלם אנוש. אתה שאלת את גיא לוזון מסיבת עיתונאים על ויתור, הוא היה מין ויתור כזה, מכבי אש, הולך למקומות. השחקן הזה צל של עצמו. הוא לא במגרש בכלל. גם הפס מתחיל למשחק, פס לאוט. מתחיל 10 דקות, עוד פס לאוט. מרוצה לתת פס יותר ארוך, לאוט. איבד את הביטחון, איבד את המיקום, הוא כבר לא יוצא, הוא כבר לא סוגר. זה לא אותו שחקן, מה שהיה בתחילת עונה. ועל רמי גרשון אני לא מדבר. בלם עד עכשיו הוא פרווה. אני לא רואה ממנו כלום. לא תיקולים, לא אגרסיביות, לא הנעת כדור, לא מנהיגות. אז על מה הקפטן? דיברת על שני בלמים. יכול להיות שעוד שנה הוא יהיה טוב, אני לא מבין. אלוהים, מה בונים פה? אלוהים גדול. בוא נצא לפינת כרטיס טוב ונחזור. כרטיס צהוב. בחסות גרעיני עפולה חיפה. בית הכליאה הוותיק בעיר. פיצוחים כלואים טריים יומיום, פיצוחים טבעיים, תמרים מעולים, תבלינים טהורים, קדניות ועוד המון דברים טובים עוברים. רוב הרצל 75, חיפה. להזמנות 867-9085. איציק, למי אתה מוציא כרטיס צהוב? דיברת על הבלמים, אחד מהם בטוח מגיע לו כרטיס צהוב. דו סנטוס, תראה, אני שאלתי את גיא לוזון במסיבת העיתונאים אחרי קביעת אותו, דיברתי על דקל קנן. דקל קנן שאני פירקתי אותו לגורמים בגלל המתפרצות האלה. ואמרנו, תראה, בין כל וכל מקבלים גולים במתפרצות. אקו, בית ירושלים, עכשיו בקריית שמונה. הדקל קנן, אם כבר כשהוא ישחק, הוא יותר טוב משניהם. או שהוא לא פחות טוב משניהם. אז שאלתי אותו, אז הוא ענה לי... וגם הוא יכול להביא את הזהות שכל כך חסרה. את הזהות ואת האגרסיביות ואת המשחק ראש ואת הכל. ואז הוא ענה לי... קפטן אמיתי. הוא ענה לי, ואני נחמדתי לו, הוא נתן לי תשובה אמיתית. מי שיהיה יותר טוב ישחק. גיא לוזון. אז איפה הוא רואה שם יותר טוב? גיא לוזון, אני מסתכל למצלמה, אני אומר לך עוד פעם, עבדת עליי. פשוט עבדת עליי. איזה מי יותר טוב? הוא יותר טוב משניהם. שניהם גרועים, אז תן לו לשחק, אתה אמרת. אז מה, מה הפופוליסטיקה? הוא פופוליסטי לאללה. לתת לגרשון ולדו סנטוס? לשחק עוד הפעם. כשאתה יודע בוודאות שדו סנטוס ירד לרמה מ-10, הוא ירד ל-2. בגלל שגרשון, כנראה לא כל שחקן מתאים לכל שחקן. לא כל בלם יכול להיות מצוות עם בלם אחר. יש שם איזה מיסמאץ' ביניהם שצריך להיות הכוונה קבוצתי. אז הצעתי לך, תיקח את רמי גרשון, תן לו מגן שמאלי. אין לך מגן שמאלי, ושים את דקל קנן, אין ברירה. ודו סנטוס, כמו שאמרתי, הוא לא פוגע אם אני נותן לו ציון 2, כן? על איך שהוא משחק בשלוש, מאז מכבי פתח תקווה, שעוד ויתרתי לו פה ושם, עשיתי לו הנחות, אבל אנחנו רואים שממשחק למשחק הוא הולך ונהיה יותר גרוע. הוא הולך ומחבל במשחק של הקבוצה, על רמי גרשון אני לא רוצה לדבר כבר. טוב, תשמע, דו סנטוס הרוויח את זה ביושר. ברור. הירידה שלו ביכולת, כולם רואים אותה. אני מקווה שהוא יתעשת על עצמו ויחזור מהר מאוד לכושר שהיה בתחילת העונה. בוא נדבר על מי שמגיע להם מחמאות, לקריית שמונה. תשמע, קריית שמונה שיחקו נכון. הם לא שיחקו גדול, הם לא שיחקו גרוע. הם שיחקו בינוניים, הם שמרו על מכבי חיפה במקומות שהם צריכים לשמור. הם כבר לא לחצו גבוה, הם חזרו טיפ-טיפה יותר לאחור. סילבס במשחקים הקודמים, הוא חשב רצה להיות חכם, ולחץ גבוה את הקבוצות היריבות, וזה עלה לו ביוקר. הוא מאמן עם ראש על הכתפיים. מי שמכיר את סילבס בחיים האישיים, יהיה איש ילד, כן, גידלתי אותו. מאוד מאוד חכם, מאוד מאוד אינטליגנטי, ומבין הרבה כדורגל, ושינה את הסגנון. חכה מאחורה,
נעשה את המתפרצות שלנו, כמו ה-DNA שדיברתי לפני בפליימקר, לפני המשחק. ב-DNA שלו, לא ללכת קדימה, לא ללחוץ קדימה. עבד היה בספסל. לחכות בהזדמנות, נעשה את המתפרץ, ניתן את הגול, ובא לציון גואל. אבל מה? אני מבחינתי, קריית שמונה, קבוצה מאוד סימפטית, אין פרות קדושות, של מאמן מצוין על המגרש, הסוד שלהם. איך התרשמת מהאקסים של מכבי חיפה? אני התרשמתי... שובל גוזלן, ישמעאל יאן, סן גוזלן, מנחם. שובל גוזלן, אני כבר מדבר עליו, אתה יודע... הייתה לו החמצה אדירה במקצית הראשונה. חודשים, אל תשכח מי נתן את הכדור, ישמעאל יאן, זה הזכיר לי התקפה בנוער של מכבי. גם ישמעאל יאן הייתה החמצה. זה הזכיר לי את הנוער של... מאותו כדור רוחב שדיברת עליו. כן, ברור. מאגף ימין. כן, ישמעאל יאן. מאגף שמאל של מכבי חיפה. אף אחד, קודם כל לגבי גוזלן, אפשר להחמיץ. התקפה נהדרת, שם אני מדבר שהוא עבר את... הוא התרומם נפלא לגבעים. שם ישמעאל ריאן עבר את רז מאיר, כמו שאמרתי, עם שני הרגליים היה תקוע. והגביע את הכדור, וגוזן לא תזמן את עצמו בקפיצה, בנגיחה. הוא התרומם גבוה, אבל זה לא היה תזמן. הוא נראה לי שהוא התרומם לפני, טיפה לפני הזמן, אז על פית השנייה הייתי אומר, והוא נגח מעל המשקוף, אבל לגבי ישמעאל ריאן, אתה רואה שטרף התקדמות שלו, אתה רואה שחיים סילבס... הוא לא לחוץ, יש לו שקט. חיים סילבס עובד איתו בפן האישי, בפן הפסיכולוגי, מנטלי, בפן המקצועי. אתה רואה את ההתקדמות שלו, אתה רואה שהוא לא עושה שטויות, אתה רואה שהוא שחקן מועיל בגדול בקריית שמונה. הוא הופך אותו לשחקן הרבה, הרבה, הרבה יותר טוב. לגבי סן מנחם, אני חושב שהוא היה בסדר גמור. כשהוא היה צריך לצאת יצא, כשהוא היה צריך להגן הגן, הוא יותר טוב מכל מגן השמאלי במכבי חיפה. הרבה יותר טוב מעומרי בן ארוש. אבל אמרנו את זה לפני שהוא עבר. אנחנו ידענו שיש לו להתקיף, הוא מתקיף מצוין, הוא גם מגן לא רע, הוא קופץ בראש טוב. אבל גיא לוזון, הפתרונות שלו, החליטו להשאיל אותו, שיהיו בריאים, מה אני אגיד לך? שון וייסמן כמובן לא שיחק, ואבו אלעביד שיחק 10 דקות. כן, הוא נכנס, אתה יודע, לסתום חור שם, שחקן נפצע. אם אנחנו צריכים, אני מחמיא לקריית שמונה, אני חושב שעם קבוצה מאומנת, אתה רואה שהוא עבד איתם על השיטה ועל הסגנון, אתה רואה שהם שמעו להוראות שלו, ראית את אבו נכנס, עשה משהו ביקש ממנו, הוא גם רץ אליו, למרות שהוא לא, הכוכב של קריית שמונה בספסל כבר חודשיים, רץ. ואתה יודע מה? אני אומר לך, לפי דעתי, אם אתה שואל אותי, חיים סילבס, כשהוא דיבר טוב, אני יודע שהוא דיבר טוב לפני המשחק, אמר לו, אתה תכריע את המשחק, והוא הכריע. אבל עם כל מה שאתה אומר, ומפרגן לחיים סילבס ולקבוצה, שהם נראו טוב ושיחקו טוב וכך וכך וכך, עדיין, בדקות האחרונות, מכבי חיפה, צריך לומר את האמת, יכלה להשוות. קלאוס נוגח כמו לא יודע מה. הייתה עוד החמצה שם של קאיו, אבל קאיו, למרות שזה רק 1-0, למרות שזה רק 1-0, כמו שזה מזכיר לי את המשחקים בירושלים, למרות שזה 1-0, אני קורא לזה garbage time, שהם הולכים אחורה, רוצים לשמור על התוצאה, מכבי חיפה מכניסה את כל הכלים ההתקפיים שלהם להציל את המולדת. אבל זה גם לא היה, זה גם היה לא מתוך תצוגת כדורגל ממהלכים. הגביעו כדורים להרחבה. הגביעו, הכניסו, יגיע ירוק, יגיע, לא יגיע, לא יגיע. הגיעו הכדורים, לא נכנסו. הגיעו, לא יודע מה... קאיו בעט, שואל ניצן עדף עם הרגל. קלאוס נגח ליד הקורה. תגיד לי, קלאוס, זה לא בדיחה עצובה? זה שחקן שצריך להיות חלוץ מרכזי במכבי? תגדילו, אני לא יודע, אני לא מבין. אני מההתחלה, אני אומר לך, הוא לא תורם כלום. הוא לא טוב, ואתה מגיע למצב כזה, אתה נוגח, לא צריך לקפוץ בכלל. הוא לא ניתר, הכדור עפה לו על הראש. נוגח, ברום, החוצה, 3-4 מטר מהשאר. מעבר לזה, הוא לא עשה שום דבר במשחק. לא עשה כלום, פחות שחקן. שום פעולה בהתקפה, שום כדרור, שום... הוא לא, אפילו כמו שהוא תמיד בא לקבל את הכדורים עם הגב לשער ונותן פס... זה לא תשע, אין לו שום דבר. גם סלליך לא היה לו משחק טוב. עליות וירידות, אבל סך הכל גרוע מאוד. המשחק הכי חלש שלו, מהשוב. נכון, וקוסטדינוב, שקיבל את המפתחות מאחור? לא, הוא לא היה מאחור. אז מה? נטע לוי היה מאחור, הוא היה ב-50-50, אוקיי. מפעם לפעם הוא היה, אני לא חושב שקוסטדינוב הגרוע, אני לא חושב שהוא הבעיה של מכבי חיפה. אני חושב שבחלק מהדברים הוא יכול להיות פתרון הנורמלי. ואתה לפני השידור בתוכנית, אמרת שקוסטדינוב צריך לשחק מאחור, ונטע לוי צריך להיות קדימה. נכון. וגיא לוזון עושה את כל הדברים. אולי הוא רואה את התוכנית, זה כל מה שאני אומר. וכשאני אומר 1-0, זה בתנאים שלי, בהרכב שלי. וברגע שאני לא רואה שזה הרכב שלי, אז כמובן שאני לא מנחש את התוצאה. מאמן פחדן, מאמן שלא מסוגל, לא מסוגל ללמד ולקדם פה שחקן, לא לקדם את הקבוצה. יש כאן אנדרלמוסיה שלמה, יש כאן הידרדרות, ואיך כתבתי בפוסט, מי יעצור את הסחף? מי יעצור את הסחף של מכבי חיפה? בטח לא גיא לוזון. הקבוצה הזו הולכת ומדרדרת, והיא לא יכולה להיכנס ככה לפלייאוף עליון. אין בלוף, כי מתחילת עונה מכבי חיפה זה בלוף של כדורגל. זה בלוף אחד גדול, מה טוב שם? תן לי תביעת קסקס של המאמן על הקבוצה. אין לו שום תביעה. אין לו השפעה על הקבוצה, כמו שאמרת. אני לא יודע מי מנהל את הקבוצה המקצועית. אני אומר לך את האמת.
לא יודע מה קורה שם. אתה יודע, אני רוצה להגיד לך, אני ראיתי אתמול את האנשים הכי קרובים לגיא לוזון. כן. בסביבת חדר הלבשה, עם הראש למטה, שפת גוף, מיואשים טוטלית. אלה ששומרים עליו הכי הרבה, זה נראה כאילו הרימו ידיים. כאילו כבר אומרים, זהו, הגענו לקצה גבול היכולת. אלה, על שני אלה שאתה מדבר, אלה הראשונים שיברחו. הם הראשונים שיברחו, ודי לחיקים הברמיזה. טוב, מכאן נצא לכמה הודעות ונחזור מיד. פליימייקר, אהרונוביץ' עושה משחק. מחסני מזרנים הום סליפ, המשווקים את פולירון מקיבוץ זיקים, מיטות מתכווננות, ספות נוער וחדרי שינה, סניפים בקיבוץ אלונים ובקיבוץ כנרת. הום סליפ פולירון, הרשת הזולה במדינה. ניצחנו, הפסדנו, טקו, מה זה משנה? כולם יודעים שאחרי המשחק זה רק שווארמה חזן פורד. שווארמה חזן פורד, ועכשיו גם עם רוטב פלפלת. שווארמה חזן פורד. אחלה שווארמה שבעולם. ועכשיו מבצע מיוחד לכוחות הביטחון וההצלה. מנה בפיטה או בלאפה, כולל צ'יפס ושתייה רק ב-35 שקלים. יש לך סובארו? סובארו שטראוס ובנו, דרך יפו 121 חיפה. שתי קפה וקבל מתנה צעיף של מכבי חיפה. יאללה מכבי. פליימייקר, אהרונוביץ' עושה משחק. איציק, אנחנו חוזרים עם ציונים, והציונים פה בטח מן הסתם יהיו מאוד מאוד נמוכים, אז בואו נתחיל עם עומרי גלאזר. תראה, אני... קודם כל תן לי את הציון. ציון שלו 5, אני לא חושב שהוא אשם בגול, באו מולו, נתנו לו פס לפינה. מה זה פס לפינה? פס מתחת לגוף שלו. אין מה לעשות, בא השחקן מולו, אתה כדור יכול... דרדלה, זה גם לא היה כדור חזק. זה לי, יש שוערים שלוקחים, יש שוערים שלא לוקחים. ברגע שבא מול שוער שחקן, אתה לא יכול לבוא ולשים את השוער, למרות שהוא צמצם את הפערים, למרות שהיו הבלמים לפני כן שם, טעות, טעות, על טעות, על טעות, על טעות. ממרכז המגרש, הטעויות התחילו. נכון, אז הציון שלו 5. אוקיי, רז מאיר? 4. 4. לפני שאתה עולה, תחשוב מי סוגר אותך. זה הכל. כל התקפה, אתה לא חייב לעלות כל התקפה. הוא גם לא תרם התקפית בכלל. אמרתי מיליון פעם. מה יש לו לעלות אם הוא לא תרם התקפית? אני אומר את זה גם למאמני כדורגל, ואתה יודע טוב מאוד שמאמני כדורגל מדברים איתי ומתייעצים איתי, אני לא לוקח את עצמי קרדיט. אבל אני אמרתי 1,000 פעם, אני מצפה ממגן טוב וחכם לעלות לא יותר משלוש פעמים במשחק. שלא יעלה, שיהיה מגן, שישמור, שיחפש, שיגבה, שיהיה אגרסיבי, שיקח בראש. קודם כל תעשה את העבודה שלך, את ה-70% האלה. את ה-30% השניים שלך תעלה בתזמון נכון. אחד, שיכשיל אותך שיהיה פאול. שתיים, תלך, תנסה להוציא כדור רוחב או קרן. שלוש, אם הצלחת לבעוט לשער אחרי סיום התקפה, גדול. לא עשית את שלושת הדברים האלה, חיבלת בקבוצה, התקפה מתפרצת צד שני, ראה הגול נגד קריית שמונה. רמי גרשון? 3. 3. הקפטן החדש. אני, מאז שהוא בא זה ליג, אתה יודע מה? אני ציפיתי מה זה מנו להמון. יכול להיות שהוא לא מתאים שחק, הוא עוד לא יודע אולי מה זה ליגה ישראלית. הוא אף פעם לא שיחק בליגה ישראלית. הוא לא יודע מה זה מכבי. מה זה? זה ליג, המצאת הוא הגלגל? הוא מה? הוא לא יודע מה זה ליגה ישראלית. הוא לא יודע מה זה מכבי חיפה. הוא לא יודע את ה-DNA של המתפרצות, שכל הזמן תופסים את מכבי חיפה. הוא כבר לא משחק גבוה. במשחק הראשון הם היו מעבר לעיגול האמצע. עכשיו, במתפרצת הם היו... רחוקים מאוד מהאמצע. נמוכים, נמוכים הם היו. אם הם היו באמצע, לא היה יכול להיות גול שם. הם היו תופסים. נכון, כי הם היו סוגרים את שם. הם היו תופסים אותו שם, למרות ששוב פעם אני אזכיר לך שמי שהיה רואי כעד היה הכי קרוב. כן, אבל עדיין, מגרשון ודו סנטוס עד לכדור שהגיע לאבד, היה מרחק של איזה 40... לפני שהגיע לאבד, הגיע לאסלבנק. נכון, הגיע איזה 40-60 מטר. שני השחקנים הכי מהירים של קריית שמונה הוציאו את המתפרצת, זה הכל מתוכנן, זליק. הכל מתוכנן, הכל. דו סנטוס? 3. 3. שום דבר, שום כלום. קצין כיבוי אש, חינית אותו. אין, אכזבה, איבד מהביטחון שלו. אני חושב שזה השפעה ישירה של רמי גרשון, שמשפיעה עליו לרעה. כנראה שהם לא מתאימים לשחק ביחד. אני חושב שצריך להחזיר דחוף את דקל קנן. כמה שהוא גרע, הוא יותר טוב היום משניהם. אני אמרתי את זה שבוע שעבר. סליחה שאני חייב לחזור על זה עוד הפעם. דקל קנן, אני מבקש ממך סליחה. אם הייתי יודע שאלה הבלמים האלה, תאמין לי, לא הייתי חותך אותך כמו שחתכתי אותך. אבל מה לעשות? ציפיתי מהם להרבה, ציפיתי מהם שלא תהיה מתפרצת אחת, ציפיתי מהם לשחק גבוה, הם עושים את הדברים יותר גרוע ממך. עומרי בן ארוש? 3. 3. זליג, תאמין לי. כלום ושום דבר? חבל להוסיף. כל המוסיף גורע. אוקיי. נטע לוי? 4. 4. חלש מאוד. מפעם לפעם ניסה ללכת לעומק, הלך פעם לעומק, בדי איזה דרדלה לשער.
לא ראיתי איזה דברים גדולים ממנו, ממש לא, וגם אם עבד יצא למתפרצת, גם לו יש חלק בגול. הוא לא היה קרוב אליו. הוא לא היה קרוב, אז תראה, כשאני הסברתי את זה גם, אתה יודע, גם כתבתי על זה, תראה, מכבי חיפה שנים, אני זוכר שהייתי אומר את זה לאברהם, מכבי חיפה שנים, ה-DNA שלה זה מתפרצות. עכשיו, מה קורה? שתבין מה קורה. מכבי חיפה נהיה את הכדור דווקא בחלק הקדמי יפה. אבל אלה שמשחקים בחלק האחורי, אותם צריך לעניין דבר אחד. לא מעניין אותם שהכדור מגיע לקאיו, או לברמוט, או לדמרי, או לקלאוס. לא מעניין אותם. אלה מהחלק האחורי, מה שמעניין אותם. מי מוציא למתפרצת? עבד מוציא! שחקן אחד על עבד, אחד מחפה. עכשיו, אתם לא יושבים בקולנוע ורואים את אל פצ'ינו בסרט ומסתכלים על אל פצ'ינו. הקבוצה שלכם עם הכדור זה לא סרט קולנוע. אתם, יש לכם עבודה. העבודה שלכם היא לסגור את המסוכנים שמוצאים למתפרצות. אז מה אתם עושים? מסתכלים על הנעת הכדור של הקבוצה שלכם? זה מה שמעניין אתכם? זה לא צריך לעניין אתכם. אתכם צריך לעניין לא לקבל גול. ואתם לא עושים את זה. אבל אולי לא מסבירים להם את זה. לא יודע. לא מתרגלים אותם על זה. אבל תראה, בעלמים כאלה עם ניסיון כזה. לא בעלמים, זה גם קשרים. נטע לביא, רואי קייאת, מה זה אתם עומדים ליד? למה אתם לא עומדים עליו? למה אתם לא נושכים לו באוזן? למה אתם לא נושפים לו בעורף? איך זה יכול להיות דבר כזה שאחד על שישה עושה גול? ריבונו של עולם. מזכיר לי את מה שהם ג'ורג'יניו. כנס כספי מגיע לכם. וזה קורה עונה אחרי עונה, עונה אחרי עונה, במלא משחקים, ועם כל כדורגלן שעולה שם. מסתכלים על, כאילו חושבים שזה סרט קולנוע. צופים במשחק. צופים במשחק. הם יושבים ביציע, צופים. גיורגי קוסטדינוב? חמש. אני לא רואה בו מהגרועים ביותר. אני רואה שהוא ניסה להזיז דברים. אני הבנתי שגם הוא עלה לשחק פצוע, עם איזה מתיחה קלה בארבע ראשי. בגלל זה הוא הוציא אותו? כן, הוא ביקש לצאת. הוא ביקש לצאת. אני רואה אותו עדיין, אני רואה את קוסטדינוב, זה שחקן מצוין, שאם ישחק רק האחרון, קשר אחורי האחרון, ומשם לבנות את החלק הקדמי, ואני אומר לך שזה יכול להיות משמעותי, כי אני חושב שהוא ידבר, אני חושב שהוא יכוון גם קדימה וגם אחורה, והוא יעמיד את הקבוצה כמו שצריך, הוא באמת יהיה מאמן במגרש, לדעתי אני רואה את זה ככה, ומי שעובד מקצועית במועדון, אני מקווה שהמאמן הבא יעשה את זה, כי שם הוא מביא מזור לנבחרת בולגריה. זה שהוא עולה מפעם לפעם. זה בונוס. וזה בונוס, אבל הוא עולה, בנבחרת בולגריה הוא עולה, ואחרים סוגרים אותו אוטומטית. הם מתורגלים? מתורגלים. במכבי חיפה שום דבר לא מתורגל. הכל, אני לא יודע אם הוא גיא לוזון יודע לתרגל בכלל. הוא יודע לתרגל רק הגנה. אני אמרתי לכם את זה כבר מזמן. גם את זה הוא לא יודע לתרגל. שמתחילת העונה הוא... גם את זה הוא לא יודע לתרגל. הוא מאמן, הוא מאמן אדרדוק. אנחנו מקבלים כל משחק גולים. הוא אמר לי, תתפוס, מתפרצת אחד לא. באמת. בומבה של קבוצה. בומבה של קבוצה. תערוף לי את הראש. כל מיני סופרלטיבים הוא המציא. ואני הזהרתי מראש, כל הזמן אני מזהיר מראש, וכל הזמן לצערי, מה לעשות, אני צודק. רואי קיאט. סליחה שאני אומר את זה. ארבע. רואי קיאט שחשבת שהוא יהיה כוכב המשחק. כן, תשמע, חוץ מנגיחה אחת. מכדור נייח. מכדור נייח, שהוא בא לפינה הקרובה יפה ונגח גם טוב. שהוא יודע לעשות את זה מצוין. שהוא יודע לעשות, זה הדבר הכי גדול אצלו. הוא לא, לא היה במשחק, הוא לא... אתה רוצה לדעת למה הוא לא היה במשחק, באמת? לא. אז אני אגיד לך. לא יודע. ישב לידי גם שחקן של מכבי חיפה. אוקיי. לא אנקוב בשמו. אוקיי. ואני כל הזמן התפלאתי שרואי קיאט, הדברים הטובים שלו זה לעשות את ההצטרפות הזו להתקפה. הכי טוב אצלו. ליוות בנגיעה אחת, לנגוח כדורים לשער. והוא לא עשה את זה. ואז מה? מה קרה? פתאום אתה רואה שרואי קיאט הולך אחורה. אז מה אני הבנתי? שלוזון, וגם ראיתי בשפת גוף, לא, אתה הידי... מסתכל איתי על לא על החלק האחרון, לא, לפני החילוף. אוקיי. הוא כאילו נתן לו הוראות לסגור. עכשיו, ברגע, כמו שאתה אומר, שהוא צריך להתעסק בעבודה, כמו שאתה אומר על גילי ורמוט, אז אין לו את הזמן, לא, אין לו לא, לא, את המצב לא. לצאת להתקפה. לי... סליחה, לגבי רואי קיאט, הוא שחקן 50-50, לא סתם נאמר 50-50. אבל הוא הגביל אותו. לא, הוא הגביל אותו רק בסוף שכבר היה שם קאיו. עוד לפני זה אני מדבר. שהיה שם דמרי ושהיה שם קלאוס. אני אומר לך שעוד לפני זה. אני לא ראיתי, אני ראיתי את זה. אני לא הייתי במשחק התראי. אני ראיתי את זה וגם דיברנו על זה. מה יש לנו עליו? סינתיהו סלליך. ארבע, המשחק הכי גרוע שלו ולא רוצה להתעכב עליו. גילי ורמוט? חמש.
שוב באמת? פעם, זורק אותו לפינה, לשמור על המגן, גילי ורמוד זה שחקן שצריך לשחק מאחורי החלוץ. בסדר, זה לא אומר שמגיע לו חמש, יכול להיות שהוא היה לא טוב. לא, לא, הוא עשה לו את הדברים טוב. השחקן היחיד, היצירתי היחיד שיכול לעשות פעולות התקפיות, לשחק לעומק, לעבור שחקנים, ליצור יתרון מספרי, מה אתה זורק אותו לשמור על המגן הימני? לא ראית מה קרה שם דקה 15-20 עם ההחטאה של ישמעאל ריאן? הסברתי זה שכל שלושה, ארבע סמלים, במקום אחד, ברדיוס של 5 מטר, המגן הימני קיבל מאחורי את הכדור, הוציא אלכסונית לסמאיל, ורק פגע הכדור בדו סלטוס, וכבר אז קריית שמונה היו צריכים להוביל 1-0. אוקיי. תן לו לשחק מאחורי חלוץ, שנה ל-4-1-1. ככה מכבי חיפה צריכה לשחק, בלי קווים. כנראה שהוא לא יודע מה זה 4-4-1-1. יכול להיות. מה הציון של קלאוס? 3. איך שחקן כזה הגיע למכבי חיפה, נשגב מבינתי, הפתרונות למר שחר. אוקיי. קאיו? 4. הגיע למצב, אלוהים אדירים, אתה מול השוער 5-6 מטר, תפקיע, תן גול. לא מסוגל, אין להם ביטחון. מה, איבדו מכל צלם אנוש של כדורגלן. אבל צריך גם להגיד מילה טובה לשוער, הוא גם לקח את הכדור. לעומרי ניצן, נכון? איתמר ניצן. קריית שמונה יש לי רק מילים טובות, אמרתי כבר, היה לנו אייטם עליהם. אוקיי, דמרי? 5. 5. כן, לא, אתה יודע, ניסה, יצא אחורה, השאירו את קאיו בפנים, ניסה לבוא לא הגיע לאף מצב. מי ייתן כדור לגול במכבי חיפה? יכול להגביה כמו שהגביעו במקום להשאיר את גילי ורמוט על המגרש ולהוציא את קלאוס. אוקיי, לא משנה, מוחמד עבד לא ניתן לו ציון, זה שחק מעט מאוד. וגיא לוזון? 2. כותרת על גיא לוזון? זה לי, תן גז. תן גז. אין לי כבר כוח. אוקיי, ונעבור לפינת כוכב המשחק. כוכב המשחק בחסות שווארמה חזן פורד, ועכשיו גם עם רוטב פלפלת. שווארמה חזן, זה גורמה. אוקיי, איציק, מי כוכב המשחק שלך? חיים סילבס. אז בוא נגיד שלום לצהריים טובים לחיים סילבס. אהלן חיים, מה נשמע? היי, מה קורה? מה שלומך? אני בסדר גמור. איך זה מרגיש לנצח את מכבי חיפה כשאבא שלך ואמא שלך ואשתך והילדים יושבים שמה וכולם נהנים לראות אותך? האמת היא ש... בהתרגשות גדולה. האמת היא שהייתה התרגשות גדולה, כן, ולנצח בכלל זה במצב שגם אנחנו היינו במצב לא להיט מבחינת התוצאות. זה היה כיף, זה היה משחרר, זה היה נחמד. אבל כמובן, אתה יודע, אני לא רוצה להיות שווש, אבל לצערי הרב אנחנו צריכים להמשיך ולהביא עוד תוצאות כדי שהעונה הזאת היא באמת תהפוך להיות משהו שאפשר לקרוא לו מוצלח. חיים, ניצחון מספר, איזה על מכבי חיפה כמאמן ראשי? 3-4. וכעוזר מאמן של שירצקי, אני זוכר את לא אשכח... לא של שירצקי. של קורצקי, אני לא אשכח את המכת עונש שאתה תכננת באותו משחק, זה אני לא שוכח לעולם. אתה זוכר את המכת עונש? מי נתן את הגול? כן, של תמיר כהן. איזה... באמת, מדהים. ואתמול עשיתם משהו דומה? כן, גם היה להם תרגיל. אתמול גם משהו דומה? זה לא... כן. לא צלח בסוף, אבל זה היה גם יכול להיות גול ענק. במחצית הראשונה. אז 4 פעמים ניצחת את מכבי חיפה. כן. לא יאומן. חיים. כן. מה ניצח לך אתמול את המשחק? החילוף של עבד או ש... אני חושב ש... החולשה של מכבי חיפה. קודם כל אני רוצה להגיד לך שהכדורגל זה באמת כחוט השערה. לפעמים שחקן מגיע מכתיב והשחקן האחר מפקיע וזה משנה פה את כל המצב רוח ואת הכל. שבוע שעבר היינו חפוי ראש והיום אחרי ניצחון מול ביתר ירושלים ומכבי חיפה אנחנו שמחים. אם נלך לזה לכיוון המשחק, אני חושב שדי חזרנו... או התחלנו, בוא נקרא לזה ככה, בקריית שמונה, להיות יותר צנועים קצת, לעבוד יותר כקבוצה, להגן כקבוצה. התחלנו לשים דגש הרבה יותר גדול על מה אנחנו עושים בלי הכדור, יותר מאשר עם הכדור. יש לנו מספיק כישרון כדי לייצר שערים, וידענו גם שצריך להשתמש גם מבחינה מנטלית וגם מבחינה מקצועית בנקודות תורפה של מכבי חיפה בתקופה הזו, ואפילו הייתה לי שיחה עם עבד לפני המשחק אחרי שהוא היה, עשה משחק טוב מול ביתר ירושלים. שוחחתי איתו לפני המשחק ואמרתי לו שהחלטתי שהוא לא פותח בהרכב, כי אני צופה משחק התגוששות בדקות, עד הדקות ה-50-60, ואם הוא ייכנס טרי אני חושב שהוא יכול להכריע את המשחק, וזה בדיוק מה שקרה. אז הצליח לנו הפעם באמת. אפרופו חיים, הסגנון שלך השתנה בתקופה האחרונה, אתה בתחילת הדרך שלך בקריית שמונה, אתה לחצת בשטח היריב, ניסית לעשות דברים שלא
לא היית כל כך רגיל אליהם, וזה לא עבד מי יודע מה, אבל אתה, אתה יודע, כמאמן, טקטיקן, שאני מאוד מאוד אוהב אותו, איך הוא חושב מחוץ לקופסה בכדורגל, חזרת לישן שבך, אתה יודע, לבייסיק שלך. כן, אני אגיד לך מה, לא, זה לא עניין של ישן או לא ישן, אני חושב שכמאמן, אני לא רוצה להגיד קצת פה ציונים, אבל כמאמן אני באמת יודע ויכול לעשות באמת הכל. העניין הוא, העניין שכשאתה מביא, אתה בונה קבוצה חדשה, אתה מביא את הדברים שאתה מאמין בהם ואתה מתחיל לעשות חבר אותם. לפעמים דברים מתחברים לך פיקס בכל המקומות במגרש, ולפעמים רק חלק מהם. ולקח לי קצת כמה מחזורים להבין שזאת קבוצה שעם כל הכישרון שיש בה ועם כל השחקנים, ובאמת כולם שחקנים טובים, זאת לא קבוצה שבנויה ללחץ מתמיד כל הזמן בכל רגע במגרש, וזו קבוצה גם שחסר לנו איזה אלמנט שמתחת לחלוצים שיכול לפרוץ את ההגנות ולעשות איזשהו פעולה חכמה, לכן יהיה לנו הרבה יותר נוח עם שטחים לפנינו. ועשינו קצת מה באמת, וחזרנו קצת, אפשר לקרוא לזה למה שאני רגיל, כי ברענן עסקנו שם כל הזמן בסגנון הזה, אבל אני חושב שזה היה הכי נכון לקבוצה, בטח אחרי שעשינו תוצאות לא טובות, קצת לחזור לבייסי, קצת לחזור לגיבוש הקבוצתי, קצת לחפות אחד על השני, ורק אחר כך להתקיף, אולי להתקיף 2-3 התקפות פחות בכל מחצית, אבל שיהיו משמעותיות יותר עם שטחים, עם סיכוי גבוה יותר להפקיר. שאלה לגבי ישמעאל ריאן, שאני מקשר אותה לשכטר ולחן עזרא ולעידן ורד. תראה, הוא היה פה, הוא, אתה יודע, משחקים מאוד בינוניים ומאוד חלשים, ונראה לי שהוא הולך להיות כמו השלישייה שסיפרתי, ששאלתי עליה, בביתר ירושלים, כי אתה רואה שזה שחקן אחר, יותר יצירתי, יותר חכם במשחק. אני רוצה להגיד לך, אני מרגיש, זה לא כל כך הוגן להגיד את הדברים האלה, כי במכבי חיפה יש מערכת ציפיות ומערכת התחושות של השחקנים שונות לחלוטין, ומערכת ההתמודדות היא שונה לחלוטין, מה שכנראה שחקנים צעירים בטח חווים במקומות אחרים. אני חושב שאתה רואה את זה, שזה באמת מחנה משותף כמעט לכולם, לכן זה לא ספציפית שחקן כזה או אחר, אתה רואה שכולם הרבה יותר משוחררים, ובמכבי חיפה מתקשים עוד בתקופה הזאת להביא את הביטחון שלהם ל-100% או להיות עצמם. אבל חיים, זה כבר שנה שביעית, זה לא... זה קורה, זה מורגש, ולכן אני חושב שכאנשים שנמצאים בחוץ, זה לא יהיה הוגן לבוא ולהכניס עוד יותר את הדבר הזה, כי כולם רואים את זה. העניין הוא, אין להשוות בין מערכות כמו קריית שמונה, רעננה, אפילו בית ירושלים, שזה תמיד מועדון שאם הוא פתאום נמצא במקום הראשון או שני, זה די, אפילו שזה קבוצה גדולה, די לא מצפים לזה. תמיד אומרים באר שבע, מכבי תל אביב, מכבי חיפה. מכבי חיפה זה מועדון עם ציפיות, עם דברים תובנים מאוד מבחינת האישיות, לכן לא כל אחד יכול להצליח, בטח לא מההתחלה. צריך, אני חושב ש... הרגשה של השחקן בעיקר בלחץ הזה גורמת לו לראות פחות טוב, וזה לאו דווקא משהו שהוא שלילי במכבי חיפה, זה פשוט צריך להיות התמודדות של השחקן. אני חושב שכשמגיעים למכבי חיפה צריך להיות מוכן לזה, למערכת שלוחצת, שדרושת לתארים. רגע, זה מה שאתה אומר לי שזה גם... בשנים שאני שחקתי במכבי חיפה היו מזלינו שחקנים שהדברים האלו היו, זה היה אקווריום שבהם הם היו חיים, היה להם נוח, כולם הרגישו שהם מתמודדים טובים על החצים. התקופה הזאת היא קצת, הדור הזה הוא יותר קשה לו כנראה. תגיד לי חיים, אז מה שאתה אומר לי לגבי שחקן צעיר כזה או אחר, זה גם לגבי שחקן ותיק, או שחקני נבחרת, או מאמן. תראה כמה מאמנים הגיעו לפה בשבע שנים האחרונות, נדמה לי 7, 8 או 9, מי סופר. אז רגע, אז גם הם לא עומדים בלחץ, זה בדיוק מה שאתה מסביר לי. אני יודע למה אתה לוקח אותי, אני אסביר לך. אני גם כמאמן, הפילוסופיה שלי היא בנויה, התושבת של המנוע, לפני ששמים את המנוע, היא מושתתת על הדבר הזה. קודם כל צריך לדעת שאנחנו עושים את הכל עם אנשים. זה אומר שא', אי אפשר לצפות ליציבות ב-100% כל הזמן, מצד אחד. מצד שני צריך לדעת שמדובר פה באנשים ורגשות, וצריך לדעת איך להגיע לשחקנים, צריך לדעת איך לגרום להם להרגיש טוב. כשבן אדם מרגיש טוב, הוא פורח, ויש לו יותר יכולת לייצר, יש לו יותר מצב רוח לעשות את זה, גם להשקיע. דרך אגב, שחקנים שהם גבוהים, גם על לעשות הגנה יותר קשה להם, גוף שלהם מגיב להם פחות טוב, הכל אצלהם נבודד, וזה מערכת פסיכולוגית שלמה. אני חושב שהבסיס של הדבר הזה זה באמת תחושות, ובמכבי חיפה בתקופה הזאת זה קשה, כי באופן מובן
יש תביעה להצלחה, וכשזה לא מגיע, זה דוחק את כולם לפינה. מה, חיים? זה לא מגיע 7 שנים, חיים, מה? נכון. אתה יכול, תראה, זה לא נעים לי לשאול אותך, וזה לא פייר. אתה יכול לשים איזה אצבע ככה על משהו מדויק ולגיד... תראה, אני יכול כמוך כפרשן... אתה גם אוהד מכבי חיפה, ואתה גם כדורגלן עבר של מכבי... אני חושב, אני אוהב את מכבי חיפה. אתה אוהד של מכבי חיפה, מה זה? אתה גדלת פה, מה? נוסעות, וגדלנו פה, ובאמת כולנו רוצים שמכבי חיפה תצליח, הוא מועדון יקר, ואני, כל המהות שלי זה בגלל שגדלתי במועדון. מועדון כמו מכבי חיפה, זה מה שפתח את הדלתות בכל מקום. אני חושב שאני, זה יהיה לא הוגן. כפרשן, כפרשן חיים, בוא ניקח אותך כפרשן. אני לא. הבאתי אותך פעם לפאנל והדהמת אותי, אני לא אשכח את זה. לא, איציק, אבל היום אני בעמדה כזו שאני לא יכול לבוא ולהעביר ביקורת. לא, לא ביקורת, כאילו לשים אצבע כזה לבוא להגיד, אתה יודע. נגעתי לך את זה. כן, אני הבנתי אותך. אז בוא חיים, לא כביקורת. נגעתי לך במשהו קודם, אמרתי לך שזה משהו שצועק למרחק, לכולם. התחושה שהשחקנים נמצאים בהם תחושות לא טובות, השחקנים מבודדים, זה ברור, עבוד, מאוד מאוד קשה לעבוד על החיבור בין השחקנים, כשהם, אף אחד מהם לא מרגיש טוב, כל אחד עסוק בבעיות של עצמו, תמיד תרוד, אני לא רואה אותם מחייכים, אני לא רואה אותם משחקים. וזה אחד מהדברים לדעתי הבסיסיים בחיבור. אני חושב שבקבוצת כדורגל צריכים לדעת שלבד אי אפשר, ולכן צריך לעבוד על החיבור ולהשקיע בו, אפילו אם הוא מאוד מאוד קשה. חיים, שאלה... זה חיבור בין השחקנים יהיה מאוד מאוד קשה למכבי חיפה, גם אם יביאו את השחקנים הגדולים ביותר ואת המאמנים הגדולים. חיים, אני חייב לשאול אותך שאלה אחרונה, לפני שנעבור לאייטם הבא. אתמול הקהל של מכבי חיפה עודד אותך, פרגן לך, תמך בך. אתה חושב שאתה מאמן מתאים למכבי חיפה? אה, זה גם לא גבי. רגע, אני... עכשיו מחפשים, מחפשים עכשיו מאמן. היות ואני מכיר את חיים מהיום שהוא נולד, תינוק. כך אני מכיר אותו. כן. תינוק, הייתי בברית מילה שלו, בבר מצווה שלו ובחתונה שלו. אני אומר לך שמבחינת טקטית וחוכמה של כדורגל וסוף מעשה במחשבה ותרגולים באימונים והמון תרגולים והבנת כל המטריה הזו של הכדורגל ההתקפי ובקבוצות גדולות, למרות שהוא לא היה, אבל הוא גדל, חיים מתאים בגדול, ואני מחכה ליום לראות את חיים אצלנו פה בחיפה. מאמן את הקבוצה. הלוואי. זה אני אומר, לא הוא. חיים, סלח לי, חיים. לא מפרגנים לאיש ככה בפנים, אתה יודע. אז בנימה חיובית זו, אנחנו מודים לך, חיים סילבס, ותמשיכו להצליח שם בצפון, בקריית שמונה, ותעשה עונה טובה, ומי יודע, אולי בעונה הבאה, אתה יודע, דברים יכולים לקרות, ותחזור למכבי חיפה. חיים, בהצלחה. בהצלחה, הכל טוב, ואנחנו נעבור לפינת כרטיס אדום. כרטיס אדום, בחסות גרעיני עפולה חיפה, בית הכליאה הוותיק בעיר, פיצוחים כלואים טריים יומיום, פיצוחים טבעיים, תמרים מעולים, תבלינים טהורים, קדניות ועוד המון דברים טובים ובריאים. רוב הרצל 75, חיפה, להזמנות 867-9085. איציק, למי כרטיס אדום? אומרי בן הראש, שלא רציתי, אתה יודע, לדבר עליו בציון, לא... לא החפת את הדיבור. לא החפתי, אבל לא בגלל זה, כי פשוט אין לי כוח לדבר עליו. כבר כמה צ'אנסים, לפחות אני נתתי לו פה בפליימייקר, ואמרתי, חכו, הוא תקף לא רע, הוא הגן לא רע, אבל חדיר, עדין, נפצע, כל מכה שהוא מקבל כואבת לו. וואלק, מה זה הדבר הזה? כל מכה שהוא מקבל, הוא כבר תופס את הרגל, יושב על הרצפה. תשמע, כנראה שזה שהוא לא שיחק שנה ומשהו, עשה את שלו. לא סתם במכבי תל אביב הוא לא היה בסגל כמעט אף משחק, ואתה יודע, אולי הוא היה בסגל, אבל הוא לא שיחק. לא, הוא לא היה בסגל, אני אומר לך שהוא לא היה, כמעט ולא היה. ובכל אופן, מכבי חיפה מביאים עם מכבי תל אביב, שחקן מספר 20, ושחקן מספר 24, והיחיד שהגיע פה, אז אולי, אם שכחנו, הגיע לפה משחק ראשון בישל רביעייה. בסדר, נגד רעננה, נו. בסדר, זה לא משנה. העניין הוא... שהשחקן הזה לא מביא כלום מעצמו. אז אתה אומר שהוא צריך לצאת... חדיר. ליציע. לא מתקיף, כן, ליציע. אולי ישחרר אותו בינואר. מה, מי צריך אותו פה? מה, הוא חוזה, מה זה תשחרר אותו? לא יודע, שחפש קבוצה. גמרנו, צריכים לשחרר פה איזה 5 שחקנים. אין להם מה לחפש פה. יש הרבה קבוצות בליגת העל בתחתית שיקחו אותו. תגיד לי, אני כבר אמרתי פעם, זה אם אני אקח, אתן לך 5 שחקנים במכבי חיפה, שאומרים סגל ענק וסגל טוב, שיהיו בקבוצות אחרות, אתה לא תתפלא. נכון. אוקיי, אז מכאן נצא לכמה הודעות ונשוב עם מנחשים וזוכים. פליי מייקר, אהרונוביץ' עושה משחק. יש לך סובארו? סובארו שטראוס ובנו, דרך יפו 121 חיפה. שתי קפה וקבל מתנה צעיף של מכבי חיפה. יאללה מכבי. ניצחנו, הפסדנו, תיקו, מה זה משנה?
כולם יודעים שאחרי המשחק זה רק שווארמה חזן פורד. שווארמה חזן פורד, ועכשיו גם עם רוטף פלפלת. שווארמה חזן פורד. אחלה שווארמה שבעולם. ועכשיו מבצע מיוחד לכוחות הביטחון וההצלה. מנה בפיטה או בלאפה, כולל צ'יפס ושתייה רק ב-35 שקלים. מחסני מזרנים הום סליפ, המשווקים את פולירון מקיבוץ זיקים. מיטות מתכווננות, ספות נוער וחדרי שינה. סניפים בקיבוץ אלונים ובקיבוץ כנרת. הום סליפ פולירון, הרשת הזולה במדינה. פליי מייקר, אהרונוביץ' עושה משחק. אוקיי, חזרנו עם מנחשים וזוכים, וסוף סוף, סוף סוף איציק, יש לנו שני מנחשים. אני חושב ש... אני לא יכול להתאפק. בלאק. הם הולכים ליהנות בבלאק. אחד מהם... תגיד לי, הבלאק לא יכולים לקחת את החבר'ה פה, את המפיקים, עם זה, איזה ארוחה על חשבונה, מה? אתה יודע מה, אני צריך לחשוב על זה. דודו, את אסולי, אותי, אותך, איזה משהו גיבוש, כן, מה קרה? אתה יודע מה, מקבלים פה פרסום, מפה עד הודעה חדשה. אני אבדוק את הסוגיה הזו. לא, חייבים פה. אני אבדוק את הסוגיה הזו. לפני שאני טס להונג קונג. אני אדבר עם שלומי פורמן ויואב כהן הבעלים. ואגב, אתה יודע שאמרתי לך לפני כמה זמן שישראל, אח שלנו, זכה בפריז, ואמרתי שהגיע הזמן שבלק יפתחו מסעדות בעולם, אז יש לי חדשה שלך. כן, פתחו, בכלי, לא? בוורשה. בוורשה, אוקיי. בוורשה, אני גם מכיר את הקניון, הייתי שם. המסעדה הראשונה של בלק בחו"ל, זה בוורשה. הייתי בקניון, זה עדיין לא נפתח כשאני הייתי, הייתי באפריל. זה עכשיו קורה, ו... אופיר אלקבץ, ואלי נוריאלי. מברוק. שני הזוכים, מברוק. מגיע לכם. אני מבקש ליצור איתי קשר בצ'אט, בפרטי, כדי להעביר לי את הפרטים, נשלח לכם את השוברים בכיף, תהנו, חסות וממשיכים. בחסות? מסעדת הבלק, בגרנד קניון ובקניון הסינמול. בלק, אל תתאפק. טוב, איציק, דיברנו על מכבי חיפה, סיכמנו 50 דקות את כל מה שקרה אתמול, ועוד כהנה וכהנה דברים, אבל אי אפשר להתעלם מהפועל חיפה. מוליכת הטבלה, מובילה בפער עצום ממכבי חיפה ב-12 נקודות, אם אני לא טועה, ונמצא איתנו על הקו, מי אם לא? אלי לבנטל. אלי מלך. אהלן. אהלן, אהלן, חברים. אלי, כמה אחוזים יש לך בהצלחה הגדולה של הפועל חיפה? אני לא רוצה לקחת את הקרדיט. אני שואל, שאלתי לך שאלה, אל תשחק לי אותה צנוע. אל תהיה צנוע, אלי. שחק לי אותה, בוא נשמע פעם. אני יודע שהם קוראים את הטורים שאתה כותב ברשת עיתוני כוכב. ואתה משדר אותם, ואתה מציע להם, ואתה ממליץ להם, ואתה יודע מה, שמעתי את הכל מה שאתה אמרת, בכל אתה צודק. קודם כל אמרתי אתמול בפאנל שאתם, הפועל חיפה תנצח 2-0. אמרתי שמחתי יפקיע שער מחוץ לרחבה, אז צדקתי. אבל לא קיבלת ארוחה במסעדת בלק על זה שניחשת נכון את התוצאה. לא, שם זה מסעדה אחרת, אבל חבר'ה, בואו נדבר קצת על הדברים הטובים. לעזוב את אלי לבנטל, אם שומעים בקולו, אם מקשיבים לו, אם לא מקשיבים. מקשיבים לך, אלי, שומעים כל מילה שלך. אני חושב שהדבר הכי חשוב שהיה בתחילת העונה זה שקלינגר הבין ששלושה בלמים אי אפשר לשחק, ואחרי מחצית אחת נגד אשקלון הוא עבר רביעה. 3-3 או 4-5-1, אני לא יודע איך שיקרא לזה. 4-2-3-1, הייתי קורא לזה. בסדר, ומאותו רגע הקבוצה השתנתה לחלוטין, אז על זה אולי מגיע איזה שפו קטן, אבל בהחלט הכל לקלינגר. בוא נדבר קצת על הפועל חיפה. דיברתם 50 דקות עם ציונים של 3 ו-4, וצריך להחליף... אלי, תשמור משהו לרשת כוכב, לטור שלך לסוף השבוע, אל תחשוף פה הכל. ציונים זה בעיתון, אלי. אבל אני אומר ככה, מה שבעצם הפועל חיפה עשתה, השינוי המהותי, זה הצליחה בכל משחק, בגלל תנועה וכושר גופני, להביא מספר גדול יותר מקבוצות אחרות של שחקנים בהתקפות מעבר. קחו למשל דוגמה של הגול הראשון אתמול. התקפת מעבר, כשממן מרים, שלושה שחקנים מחכים לכדור. ורוסלן ברסקי נועץ את הכדור ברשת. קחו את התקפת המעבר של קריית שמונה אתמול נגד שישה, שני שחקנים בלבד. אלי, אני אמרתי במשפט אחד על הפועל חיפה, שאל אותי אבי רצון ברעיון שהוא ריין אותי לרדיו ירושלים, הוא שאל אותי, תן לי משפט אחד, מה זה הפועל חיפה? אמרתי דבר מאוד פשוט, יתרון מספרי בהתקפה ויתרון מספרי בהגנה, זה כל הפועל חיפה. תודה רבה, איציק, זה מה שאני מנסה להסביר. כשהפועל חיפה מתקיפה, היא מתקיפה עם שישה שחקנים. גם ברסקי, גם מקסים פצ'נקו, ובטח כל חוליית ההתקפה, כשהיא מתגוננת, 95% חוץ ממקרים
שהיא בעצמה מאבדת את הכדור בחצי שלה. אבל ברגע שהיא לא מאבדת כדור בחצי שלה, תמיד הקבוצה היריבה צריכה לשחק נגד 8 או 9 שחקנים. אז איך אתה מסביר את זה, שאם היא עם 6 שחקנים בהתקפה, יש לה את היכולת להגן ככה? כושר גופני. כושר גופני, קודם כל, החזרה לעמדות מוצא. החזרה מהירה, זה האלף בית של הכדורגל, זה האלף בית של הטקטיקה. אם אתה נמצא במקום שלך כשהכדור אצל היריב, או אם איבדת כדור באיזה מקום מסוים בחלק הקדמי, ההגנתי של היריב, ואתה תוקף אותם 3-1 או 4-2, אם אתה תוקף אותם, אז אתה יש לך גם את הזמן לחזור אם לא הצלחת לחלץ כדור. אני רוצה ברשותכם לגעת בעוד נקודה אחת משמעותית מאוד, ואתם יודעים שאני עוקב אחרי הפועל חיפה לפני ולפנים. הנקודה הכי משמעותית, ותסתכלו במשחק הבא על זה, כי הם עושים את זה בכל משחק ומשחק, החיפוי ההדדי של שחקנים, ממן רץ... אלי, זה היתרון המספרי בהגנה. רגע, שממן רץ בכל המהירות לשוער, בשביל לנסות לחטוף כדור, והשוער מעיף את הכדור למגן, תורג'מן, שנמצא מאחורי ממן... הולך, מחליף איתו מקומות. מקום ממן. אלי, קבוצה מאומנת מתורגלת. כל הזמן אותו דבר, השבדי שהוא לטעמי, בבסיס. הפתעה נעימה. זויסטאד, שחקן... בלם הפך אותו לק... בינוני, מאוד, שחקן בינוני, עושה דברים... אבל אלי, חייל ממושמע לתפארת, אין מה להגיד, אבל יש לי שאלה אחרת אליך. אתה חושב, אני ככה טוען לפחות, כשהם שואלים אותי על הפועל חיפה, ואני לא מכיר את הפועל חיפה כמוך, לא מתיימר, אני אומר שהפועל חיפה מנצלת שני דברים. אחד, שאף קבוצה בליגה לא סופרת אותה, עדיין היא לא מאמינה שהיא כזו, וגם הפועל חיפה לא מאמינה על עצמה שהיא כזו, ואת זה הפועל חיפה מנצלת. אני אתן לך סתם דוגמה, אתמול 4 דקות, הפועל חיפה לא יצא מה-16, והבן שלי יושב איתי ורואה את המשחק, אני אומר לו, התקפה הבאה, הפועל חיפה עושה 1-0, התקפה הראשונה 1-0, זה פשוט לא יאומן. אז איציק, אז איציק. הדבר השני, הדבר השני, רגע, קודם כל אני חייב להחמיא לך, כן. כי אני ישבתי ליד בן דור, כן. ואמרתי לו, אם עוד חצי דקה, רעננה ממשיכה להתקיף, הפועל חיפה נותנת שער. זאת אומרת, אתה ואני מתואמים. כן, אוקיי, דבר שני... וישבנו כל אחד רחוק מהשני. כן, דבר שני... ואתה יכול לבדוק את מה שאמרתי. דבר שני, אני לא... יצא לי איזה שיחה וחצי שניים עם ניר, ואמרתי, לגבי השלושה בלמים, אני לא צריך להזכיר, ואני רוצה, לא צריך להזכיר לכולם מה עשיתי לו אחרי מסיבת העיתונאים, לגבי מה אתה היית אומר על ניר קלינק כפרשן על השיטה שהוא משחק, אז זה, אתה יודע, זה ירד מהפרק, אבל אני אמרתי לניר דבר כזה שלפני שהתחיל העונה, ולכן הייתי אמרתי שמהפועל חיפה תהיה קריית שמונה של רב בן שמעון, והכל מוקלט פה בפאנל, לפני שהתחילה הליגה. ולא, אמרתי שפלייאוף עליון מובטח לה, וקריית שמונה של אליפות של רן. הלכתי יותר רחוק עם זה, אבל אני אמרתי לניר דבר כזה. אתה צריך לבנות את הקבוצה שלך כאילו אתם 10 קבוצות איתך. עזוב את הגדולות, תוציא את הגדולות מהמשוואה של הליגה, ובעשר הקבוצות האלה אתה צריך להיות מקום ראשון בליגה. לעשות את התוצאות הכי טובות, כי שם הפועל חיפה נפלה ברוב המשחקים כל שנה ושנה. ומה שאתה תיקח מהגדולות, כבר יהיה לך את הביטחון, זה רק יהיה בונוסים. אז אם תסתכל על הפועל חיפה עכשיו, את התוצאות שהם עשו במסגרת היא ועוד 9, אתה תראה שיש לה 100% הצלחה, והשתי תיקו היחידים זה אחד נגד ביתר ירושלים, והשני נגד הפועל באר שבע. בסטטיסטיקה הזו, אלי, הפועל חיפה לוקחת אליפות לפני הפלייאוף. תסתכל את... אני אומר לך, אם זה ממשיך ככה... סטטיסטיקה הזאת, אבל איציק, מה שאמרת, אמרת את זה בשתי דקות בקלי קלות, ורצת ושתפת עם זה, אבל בפועל זה מאוד מאוד קשה. אני אלך איתך על שני המשחקים האחרונים, ובזה נסכם את העניין. סכנין וסכנין, באקו אמנם, אבל נגד סכנין בחוץ, מאוד קשה. זה לא משחק קל, זה ברמה שלה, אבל זה לא אצלה בבית. קריית שמונה וקריית שמונה, וראית את עוד מכבי חיפה וסילבס, שהוא טקטיקן ענק והכל, לנצח שם בקריית שמונה. זה כבר מעבר לקבוצה... אלי, זה עניין של תרגול, ועניין של אימונים, ועניין של מחשבה טקטית וגמישות טקטית, גם בהגנה וגם בהתקפה. זה הכל חבילה אחת שלמה. אתה רואה שהפועל חיפה ברמה המנטלית, ברמה גבוהה מאוד, שחקנים אוהבים את המשחק, נהנים, מלאי תשוקה. בגלל זה אתה רואה את ההתנפלויות ואת החיפויים שאתה מדבר עליהם כל כך. ברגע שיש לך, אני קורא להם יחידה, של חיילים שיוצאים לקרב, ואחד בשביל כולם וכולם בשביל אחד. זה הפועל חיפה במיטבה.
הפועל חיפה של השנה, ואני מקווה שזה לא ייגמר כל כך מהר. זה לא ייגמר, אלי. שיח הלאה והלאה. אני אמרתי, יש 7 הפרש בינואר, ממקום שני. אני מקווה שמה שאתה אומר, בדרך כלל אתה... אלי. זה יהיה, אבל מה שחשוב לי, ולראות את הפועל חיפה עם אותה מחויבות בכל המשחקים, וגם אם בחלק מהמשחקים או באחד מהמשחקים, גם עם המחויבות הזאת. אלי, תאמין, אלי, תאמין. אלי, אני רוצה לעצור אותך שנייה פה. הזכרתם את חודש ינואר. הפועל חיפה נראה טוב עכשיו. ינואר מתקרב. אני אשאל אותך שאלה, ואותה שאלה את איציק. ותענו לי כל אחד בנפרד. הרי זה ברור שעם הסגל הזה של הפועל חיפה, שניר קלינגר שומר על הרכב יציב וקבוע... שזה מה שבלי זכותו. נכון, שחקן פה, שחקן שם אחד... דיברת כל הזמן על דור פרץ שחסר לקבוצה, הגיע רוסלן ברסקי ונותן עונה נפלא. מה אתה חושב, אלי, הפועל חיפה צריכה לעשות בינואר כדי לשמור על המומנטום וכדי להמשיך באותה היכולת ואפילו יותר מכך, כדי להשתלב לא רק בפלייאוף העליון, אולי גם במפעל אירופי? ואתה תענה לי את אותה שאלה, אידי. בוא נתחיל עם אלי, הוא עורך שלנו. אני חושב שהפועל חיפה תצטרך עוד שחקן הגנה, בוא נגיד אפילו עוד בלם. עוד בלם, זה אחד. למה אופק פישלר מהנוער הוא לא מספיק טוב? אני לא אמרתי, אני חס וחלילה לא אמרתי שאופק פישלר לא מספיק טוב. אם הוא באולימפית הוא מספיק טוב. זה מה שאני אומר. הוא מספיק טוב, בהחלט, אם אתמול... הוא גם יכול לשחק מגן ימני. אולי הם צריכים עוד חלוץ, אולי קשר, לא יודע. לא, אני חושב, אני התחלתי בשחקן הגנה, בוא נעזוב בלם. עוד שחקן הגנה שיכול לשחק גם בלם וגם מגן. שחקן הגנה ברמה טובה, ולטעמי עוד חלוץ. אני לא רוצה לדבר על מי יגיע ומי לא יגיע, אני חושב שאני רוצה לדבר על מי שישנו. כי אחת הטעויות של ניר קלינגר, שהוא לא משתף את שחקן מספר 14, 15, 16, אולי גם 17 ו-18, ולמה הכוונה שלי? הוא נותן לקשוע ביום פקודה, צהובים, אדומים, פציעות, מחלות לא עלינו. הוא יצטרך שחקן כזה או אחר. ואתה לא יכול לקחת שחקן ובום, לזרוק אותו לאש, ותצפה שהוא יגלה אותה יכולת ששחקנים מגלים עכשיו שבוע אחרי שבוע. זאת אומרת שהקבוצה נותנת... צריך לתת לשתף יותר ויותר שחקנים, למצוא את הזמן. למשל, אתה מוביל נגד קבוצה 3-0, תן לשחקן 20 דקות, 25 דקות לשחק, ולא חסר שחקנים טובים בספסל. אני כבר ציינתי את הצעירים, יש גם ותיקים, יש אפילו את גל הראל שהוא הביא אותו, לא נתן לו דקה אחת לשחק. ייתן לו. הוא צריך לתת לאלי, אתה יורד לסוף דעתי למה אני מתכווה? יורד לסוף דעתך. לשתף כמה שיותר שחקנים, להשאיר אותם לאלי במסגרת, אלי. אני עדיין לא מסכים איתך, איציק. אני חושב שגם נגד קריית שמונה ב-1-0, וגם נגד סכנין ב-1-0, וגם במשחק האחרון, המשחקים היו נזילים מאוד, וזה לא זמן... לא, אלי, אמרתי שיש 2-0 ויותר. תשים לב. זה היה נכון נגד אקו. זה מה שאמרתי. אלי, אנחנו חייבים לסיים, אז אני רוצה להזכיר לך שאתה תמיד אמרת לי שבשביל זה באמצע השבוע צריך לעשות הרבה משחקי אימון נגד קבוצות, נגד יריבות, לתת לאותם שחקנים לשחק. נכון, זה לא משחק ליגה. להכניס אותם לקצב, לשמור אותם. להכניס אותם לקצב, לשמור אותם בכושר משחק. בכושר משחק. זה, בשביל זה נראה, צריך לעשות את העבודה הזו. ומכאן לא נותר לי להודות לך, אלי לבנדל. אלי, תודה רבה, אלי. נתראה בטור השבועי שלך ברשת עיתוני כוחה, וגם בתוכניות הבאות. איציק, לפני שנסיים, רק נודיע פה שהקפטן חוזר, יניב קטן בשעה 2. אני מניח שיהיה לו הרבה מה לומר היום. האוהדים יעלו ויגידו את מה שהם חושבים. כן, יש להם הרבה מה לומר. הרשתות החברתיות מפוצצות. אני מקווה שגם ידברו על הדברים שחשפתי היום. אוקיי. מאוד מקווה שאוהדים ישראל. זה כבר עניינם. וספורט ברשת עם גדי נס בשעה 5. רק נודה לאלעד אסולין על ההפקה, לדודו אזולאי על ניתוב השידור. שמחכה לבלק, אל תתאפק. אני אעבוד על ארוחת גיבוש, מבטיח לפתור את העניין הזה. תודה לך, איציק. בבקשה, בכיף. ונשתמע בתוכנית הבאה לפני המשחק עם... יום ראשון. יום ראשון. עם סכנין. עם סכנין. פליי מייקר. אהרונוביץ' עושה משחק. בחסות. סובאו שטראוס ובנו, דרך יפו 121 חיפה. רשת עיתונאי כוכב. העיתונים הפופולריים עכשיו גם באינטרנט, באתר כוכב. בכתובת kiz.co.il. אל תחמיצו, חפשו אותנו גם בפייסבוק. עיתון כוכב. פליי מייקר. אהרונוביץ' עושה משחק.